תקשיב טוב, תקשיבו טוב. אני יודע שנורא קל להעריץ מדריך שהיה בסיירת, ביחידה קרבית. זה מאוד מרשים בני נוער. אבל, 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 תדעו לכם שהכנה לצבא זה דבר נהדר, אבל זה יכול להיות מסוכן. אתמול בדיוק, באותו יום שבו ראיתי אותך, בבוקר היה כנס של מסגרות הכנה לצה"ל. ואחד מהאנשים שדיבר איתנו, איש מאוד מקצועי, שהוא ראש ענף פיזיולוגיה בצה"ל. הוא הדגיש את העניין הזה של ביצוע מאמצים גופניים בתנאי מזג אוויר קיצוניים. ואחרי זה, אחרי הצהריים, אני מגיע לחוף. כשאני בודק לפני זה כל הזמן את התנאים, ואני רואה את המצב, והתפקיד שלי לוודא שאף אחד מהחניכים לא רץ. עכשיו, אני אומר לכם, כל מי שמכם יש לו מוטיבציה זה נהדר, אבל מוטיבציה דבר שיכול להיות מאוד מסוכן ואתמול בכנס גם דיבר מפקד של הגיבושים של סיירת מטכ"ל ודיבר על זה, תזכרו טוב מאוד, אם כואב השרירים סבבה, אבל ברגע שרואים שחור בעיניים או מזג האוויר לא מאפשר לבצע פעילות גופנית אתה לא בא עם המוטיבציה כי אנחנו כולנו בשר ודם ונתונים להשפעות הפיזיולוגיות של מזג האוויר ולכן בחורף, בקיץ, בכל תקופה אנחנו צריכים להתאים את עצמנו ואם מתאמנים בשעות שהן אפילו חמות, חמש, שמים כובע על הראש, שותים, מקפידים ובתנאי מזג האוויר שהיו אתמול ויש היום בימים האלה של ה-16-17 ליולי 2023 אסור לעשות ריצות אלא אם כן דובר על חמש-שש בבוקר בתנאים מסוימים אני רוצה שתבינו, כל מי שרואה את זה, אין לכם את הכלים להבין מבחינה מקצועית, לא למדתם. זה שיש מדריך נחמד, מקסים, נפלא, שהיה בסיירת, זה עדיין לא מאפשר לו לדעת מה לעשות, אין לו את הכלים, הוא לא איש מקצוע, ואם הוא למד, תזכרו שרוב האנשים שלמדו בתחום של ההכנה לצבא למדו חודש, מבחינת שעות, אוקיי? אני למדתי 17 שנים. ולכן אני עוד יותר ניזהר, תמיד תיזהרו, ואתם לא יודעים את זה כי אתם לא מבררים, כי חבר אמר וואלה היי תותח בחור מקסים, ואתם הולכים, תשמרו על עצמכם ותזכרו אם הגוף מאותת לכם לעצור, אני לא מדבר כואב קצת השריר, מאותת לכם, אתם רואים שחור בעיניים, עוצרים, ואם תנאי מזג אוויר קיצוניים, לא מתאמנים, אל תבואו לאימונים, ואם אתם בידיים של איש מקצוע מתאמנים קל, זה מה שאנחנו עשינו אתמול, זה בוער בי, ראיתי יותר מדי, הייתי ביותר מדי הלוויות, ראיתי בידיים כלוחם ב-669 את המשמעות של זה, דיר בלאק, תיזהרו, ביי.